מה מעיין? רגע מעייני? וואו, איך הגעת לשם מעיין? את בתוך הבית שלך? אוקיי, ואיפה המגלשה? אוקיי, את רוצה להתגלץ עכשיו? וואו! מהר או לאט? וואו! בום! עוד פעם? שאת רוצה לטפס על המגלשה? אוקיי, בואי רק נגיד למעיין, מעיין? זה אוקיי. את רוצה לטפס גם כן? אוקיי, אני בא, אני מבין.